דניאל סלומון. שלום יוסי חרסונסקי המכובד. מה שלומך? אני מצוין, טוב לראותך.
אנחנו נמצאים באיזה חצי שעה לפני המופע. רציתי לשאול אותך, באיזה צומת אתה נמצא היום? באיזה צומת? שאלה מעניינת, שאלה מורכבת. אין לי בדיוק כל כך מה לומר לך לגבי זה. אני חייב לומר שאני לא מרגיש שאני נמצא בצומת כפי שאני נמצא באולי דרך או תהליך שבו אני אישית דורש מעצמי כל הזמן יותר ויותר. מבחינתי, מה שקרה בתוך האלבום הזה הוא איזושהי התחדשות. אז כך שאני עדיין לא רואה את זה במקום של צומת, אלא יותר במקום של דרך. והצמתים שאני נתקל בהם בשנים האחרונות הם צמתים שמכריחות אותך לבחור בין טוב לטוב יותר, שזה תמיד יותר קשה מאשר טוב לרע. אז אני משתדל לבחור הכי טוב שאני יכול. מה שאומר לאתגר את עצמך? אני מאוד מנסה לאתגר את עצמי, מאוד מנסה למצוא דברים חדשים, צלילים חדשים. אני מאוד מנסה שכל אלבום שלי יהיה קצת שונה מקודמו, שהכתיבה תשתפר ככל הניתן, השירה תשתפר ככל הניתן. אז כן, מהבחינה הזאת אני מאוד מאוד מאתגר את עצמי, ולפעמים מצליח, לפעמים פחות. כמה קשורה היצירה באמת למצב הרוח שאתה נמצא באותה תקופה? בצורה ישירה, אני קצת, היא קשורה. או שזה בצורה ישירה כזאת שבה אם אתה מרגיש משהו אתה כותב אותו. הרבה פעמים אני כותב דברים ורק אז אני מבין יותר טוב מה הרגשתי, זה מפקס אותי באיזשהו אופן. לפעמים זה עובד הפוך, זאת אומרת לפעמים למשל דווקא אני נורא מדוכה ואני כותב לעצמי איזה שיר שאני מנסה להיות מאוד שמח ושמח את עצמי, לרוב השירים האלה אגב לא יוצאים. הייתה תחושה שהאלבום הזה הוא הכי מלנכולי שלך? אני לא בטוח שהוא הכי מלנכולי שלי, זאת אומרת, אני חושב שיש בו מלנכולי, זה נכון, יש בו איזה סוג של עצבות, אבל יש בו גם רגעים כמו שירים כמו שבורה, או כמו שירים כמו הקשיבי לי, שדווקא הם מאוד, יש בהם משהו או דרך חדשה, שהם שירים קצת יותר, קודם כל גם קצת יוצאי דופן מאלה שאני כותב בדרך כלל, וגם דווקא יש בהם איזשהו טמפרמנט קצת אחר, יותר אולי נקרא לזה אפ-טמפוי, אולי נקרא לזה מהיר. שילה פרבר נמצא באלבום הזה. שילה פרבר היא חברה טובה כבר המון שנים, היא כותבת בעיניי מהטובות שיש לנו בארץ, וזמרת נהדרת ומלחינה מדהימה. יש לי זכות מאוד מאוד גדולה שהיא בחיי ושהיא חברה שלי. וכחברה מאוד טובה שלי, היא באמת נרתמה לעזור לי באלבום הזה, ואני הבאתי אליה כמה וכמה טקסטים, חצי מהאלבום בעצם עבר דרכה, וגם הקשבתי מאוד לאינפוט האומנותי שלה, זאת אומרת מעבר למילים ולשירים, אלא ממש מה היא מרגישה כלפי השיר, מה היא מרגישה כלפי ההפקה אפילו, וגם היא ממש שכתבה שירים והוסיפה המון עומק לשירים שאני לא הייתי יכול להוסיף. אגב, אני עכשיו חושב, היא לא מופיעה הערב, נכון או שאני טועה? לא תופיע הערב. יש לי איזו שאלה שקפצה לי, איך באמת בוחרים את הזמרים המתארחים לערב? עושים אנדנדינו. במקרה של למצוא זמרים שהתארחו, כל מקרה הוא מאוד מאוד לגופו. לפני חצי שנה יצא לי להתארח בקיסריה אצל רמי קליינשטיין. הרגשתי שהחיבור הזה הוא חיבור ממש מצוין והקולות שלנו משתלבים נורא יפה. וכמובן שאם הוא נאות והסכים להשתתף גם הערב, אז זה דבר מדהים בעיניי ודבר שאני לא הייתי בכלל בטוח שיקרה, והוא לא מובן מאליו בכלל. מאיה בזיצמן, זה תמיד כיף לארח אנשים שהם במרכאות, אני אומר בכוונה במרכאות, בתחילת דרכם, כי מאיה כבר מנגנת איזה 8 שנים בכל אלבום ישראלי, אבל כזמרת היא די חדשה, וזה נורא כיף פתאום להציג אותה ולשתף את הפעולה. זה מישהי שבאה כמוני מהעולם הקלאסי ונכנסה לעולם הרוק והפופ. ועוד דבר שמאוד מעניין אצל מאיה, וזה דבר שאני חושב שגם בי יש באיזשהו אופן, זה שהיא נטולת כל מחשבה שחובקת ג'אנר. זה לא משנה לה אם אנחנו מנגנים רוק אנד רול, פופ, מוזיקה אלקטרונית, מוזיקה מזרחית. היא עושה את הכי טוב שהיא יכולה בתוך מה שהיא שומעת, וזה דבר נדיר, זה נורא כיף לשתף פעולה עם אנשים שהם קלאסיים גם בדרך ההתבוננות שלהם. אני זוכר שבאחת הביקורות שלי בעבר, לפני 3 שנים, דווקא היום עברתי קצת על ביקורת, תקראת ההופעה שלך, כתבתי שהנקודה שלך תהיה במעבר בין האולפן לבמה. ומה שנקרא פרפורמינג,
אתה היום יותר שלם עם, עם הצד הזה שלך? אני חושב שאני יותר שלם בו. אני גם, אני אעיד על עצמי, זה, אני לא אומר את זה מתוך חלילה השתחצנות, אלא פשוט אני באמת חושב שאני גם יותר טוב בזה. אני חושב שהשירה שלי בהופעות היא טובה יותר, אני חושב שאני מגיש את השירים הרבה יותר טוב. משהו באינטראקציה עם הקהל, משהו בחד פעמיות של הרגע, מייצר אצלי, ומשהו גם בצורך שלי את המפגש הזה, הוא מייצר אצלי משהו שלטעמי האישי אני דווקא לא הגעתי אליו באלבומים, אלא הגעתי אליו בהופעות, וזה משהו שאני מנסה עם הזמן ללמוד איך לעשות גם באלבומים, שזה יותר מן אווירת בית מרקחת כזאת, היא קרה או מנותקת. אז דווקא את זה אני מנסה לעשות, אני חושב שבהופעות אני יותר טוב. אוקיי, עוד שאלה אחת. אני מסתכל על יוצרים כמוך, יוצרים אישיים, שבאמת מנסים לעשות את הדברים שהם כנים איתם, עם יושרה והכל, ואני מסתכל בצד שני על מה שקורה בעולם הבידור הישראלי. אני רואה נוקיה, חל התרבות, מתמלאים בז'אנר נקרא ים תיכוני. זה מה שכובשת היום את הקהל. זה מתסכל אותך? לא, אין סיבה שזה יתסכל אותי. זאת אומרת, יש קצת שני אלמנטים במה שאמרת שאני רוצה להפריד ביניהם. לא מתסכל אותי העניין של המוזיקה הים תיכונית. המוזיקה הים תיכונית היא הפופ המקומי שלנו. זה הפופ של ישראל. זאת אומרת, לאמריקאים יש קאונטרי ומוזיקה שחורה. לנו יש זמר מזרחי וים תיכוני. זה לגיטימי לחלוטין, זה בסדר, זה על הכיפק. אחרי שנים של דיכוי זה פורח. אין בזה רע, יש בזה זמרים מדהימים מהטובים בארץ, לא צריך לציין, אבל אייל גולן וקובי ועוד, זאת אומרת, אנשים שהם באמת מאוד טובים במה שהם עושים. זה כשלעצמו מוצדק ומדויק, וזה הפופ המקומי שלנו, וזה על הכיפק שזה ככה. אתה אמרת בתוך המשפט שאמרת משהו שיש בו קצת את העוקץ, וזה הדבר שהערבוב שיש כיום כתוצאה מזה שכל מיני קברניטי תקשורת לוקחים אותנו למקומות שבהם בידור מתערבב בתוך אומנות, וכאילו הערך של הדברים הוא בידורי בלבד, זה בעיניי דבר מצער, זה חבל. אני חושב שהגישה הזאת שאך ורק מה שמייצר רייטינג הוא זה שצריך להיות טוב, היא גישה נורא לא מדויקת, ובעיקר כי גברניטי התקשורת בארץ הם מחליטים לכאורה מהו טעם הקהל. והדבר הוא לא נכון, זאת אומרת, קהל הוא לא אוהב רק דברים פשוטים, בטח לא בארץ. לראיה, כשיש תוכנית כמו הסופרנוס בטלוויזיה, היא הצלחה מאוד מאוד גדולה, והסופרנוס אי אפשר להגיד שהיא לא סוגה עילית. היא סוגה עילית אפילו מהטובות שהיו בהיסטוריה. והקהל אוהב איכות. ההחלטה הזאת שדברים מסוימים עושים רייטינג לעומת דברים אחרים היא החלטה בעייתית. אומנות צריכה לעבור דרך אומץ לב ולא דרך פחד מלאבד קהל או לאבד אנשים. אני חושב שזה חבל להיות על הפחד. אז בתוך הדברים שאמרת היה גם את הנימה הזאת, זה לא קשור באמת לזמר המזרחי, הוא לחלוטין מוצדק, זה על הכיפק. אני מאחל לך שתמשיך עם האומץ שלך לעשות מוזיקה שבהחלט תוכיח את עצמה. תודה, ושנמשיך להיפגש עוד שנים רבות. בהחלט, תודה.